קרניבורים יקרים, היום נכין לונג ריבס מטורף. עכשיו מתחילים. מתכון מושלם לליל הסדר שאתם חייבים להכין. שלב ראשון, אנחנו לוקחים בשר משובח של אדום אדום, צלעות במקרה שלנו, ובנוסף נייר קצבים, זה הבסיס, בסופו של דבר, למתכון שלנו. ובשלב הזה אנחנו מנקים טוב טוב את הנתח שלנו מכל הנוזלים. סיבה פשוטה שאנחנו רוצים שהנתח יצלה ללא נוזלים חיצוניים. כי ברגע שאנחנו נשים מלח פלפל ודברים אחרים על הנתח עצמו, אז הם לא יתפסו אותו. הכל יצא. כמו שאתם שמים לב, יש שיוש מדהים לצלעות האלו. מה שאני עושה בסופו של דבר, משתמש בנייר קצבים מהסיבה הפשוטה, שנייר כסף גורם לכל הנתח לאבד את הנוזלים, זה מעדה אותם. פה זה שומר על הסיסיות של הבשר, של הנתח, פצצה. ועכשיו נעטוף. מה שאני שם זה פשוט מאוד מלח, פלפל וטיפה עצבי טיבול. אפשר לשים גם עלי רוזמרין, אפשר לשים חרדל, אפשר לשים הרבה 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 מאוד דברים, אבל אנחנו נעשה את הכי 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 בסיסי, הכי פשוט, כדי שיצא לכם מושלם. נעטוף אותו מכל הצדדים כמובן. אנחנו רוצים להרגיש את הטעם בשר, בשר מצוין. לא צריך שום דבר חוץ ממלח פלפל וטיפ טיפה, מי שאוהב, ארומה של עצבי טיבול, זה הכל. עכשיו נעטוף את הנתח מכל הצדדים, מעין סוכריה. הנתח שלנו מוכן, ישר לתנור, ניתן לו את הזמן שלו 5 שעות, כמו שצריך. נתח משובח, עסיסי, חכו תראו מה יצא. טריק קטן שאני מאוד ממליץ, טיפה מים מכל הכיוונים, מה שיגרום לזה לשמור על העסיסיות שלו ולא להתייבש. אפשר גם לשים בפנים, אני אוהב בחוץ, כי זה נותן עוד עדים. ועכשיו, לתנור. והנתח שלנו מוכן. וואי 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 וואי, מה הולך פה, מה הולך פה. טירוף. טוב חברים, זה חם, זה רותח, זה מטורף. במתכון זה השתמשתי בנתח פרימיום מסדרת הפרימיום של אדום אדום. כמה זה רע חברים? העצמות נשארו לנו פה. 1, 2. רק שתבינו כמה זה רך. כל כך רך חברים. משיכה קלה. כלום, כלום, כלום. להחליק את זה מהנתח מבחינתי זה הדבר הכי הכי יפה. עכשיו נראה איך יצא לנו בפנים. אני חייב לתת ביס, לא יכול יותר, לא יכול יותר. כל הקוביה הזו. שהבשר משובח, באמת, לא צריך כלום חוץ ממלח פלפל.